היי, חלק ראשון ביומן. טוב, אנחנו כרגע בקטוביץ. נחתנו, עלינו על האוטובוס, היינו חם פה יודעים מאוד. 24 שעות. יותר. אחרי שעה וחצי של שינה באוטובוס. עם ארצים שהם בועטים מאחורה בקצה. להיט. ועם מלא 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 דיילות שצצו משום שהם מקום היו כל ממש הזמן. יפות כאלה, כולם בלונדיניות עם עיניים כחולות. ג'וזף, אתה שם לב? חם. באוטובוס. חם מאוד. מאוד חם. שריג וחם. אני חולצה. קיבלנו מים. רגע. עכשיו. ליטר וחצי. יוצאים בדרך לבר שקונים. שעה לא, נסיעה. ככה. שעה נסיעה. ואז שעה. ואז שעה. שעה. ושופינג. שעה. ושופינג. קניתי בושם. קניתי בושם. קטע פודרה. הפלנו את כל המדפים שברנו את הדיוטי. הפלנו את המדפים בדיוטי פרי. ואז לא היינו צריכות להרים את החזרה. ואז שברנו עוד יותר. כולם ראו את זה, זה היה ממש פדיחה. ואז גילינו לשייק פירות של ארומה זה דווקא טעים. זה היה ממש טעים, ועמדנו בתור, ומעיין עמד איתנו, והוא חשב ולא איחרנו הרבה. איחר קצת, הרבה. אבל לא. פעם שנייה איחרנו בגלל. חיינו לפיצוי, ברור שזה. תקבעי אותה. ביי.